בוקר טוב, היי אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם אני מיכל, פותחת לשם שינוי את הבוקר בקפסולה של שוקולטה, במילים אחרות שוקו. האמת שכרגיל ניקיטה קם ב-6 בבוקר, התארגן, 7 בבוקר שטף כלים, 8 בבוקר כבר צילם סרטון לערוץ שלו. וואלה, כל הכבוד, איזה מוטיבציה. וכבר ב-9 הוא יצא לעבודה. וואלה, פרודקטיבי, זה עשה לי חשק גם להיות כזאת פרודקטיבית היום. אמרתי, אוקיי, אני חייבת לצלם ולוג היום, ובא לי גם להספיק מלא דברים, כמו שהוא הספיק. אז יש משהו שאני רוצה לעשות כבר מלא זמן, ואני עושה את זה במלא ולוגים בתכלס. למה לא לעשות את זה עוד? כי זה הכרחי וזה חלק מהחיים שלי. אני לא מתכוונת להשאיר את זה כמו שזה. יש צחוקים ויש חלס. רגע, שנייה, אני אסתיר את הפנים מרוב שזה מביך. כאן, טרן. כן, אני יודעת מה אתם חושבים. אוי, לא, אימאלה. זה קורה לי בשם. מיכל, קדימה, תסדרי אותי. והכי מביך שזה כל הזמן אותו פזמון. ניקיטה ממש לאחרונה סידר את החלק שלו, למרות שהוא תמיד מסודר. ותמיד החלק שלי נראה כמו סדום ועמורה. תגידו לי אם גם אתם כמוני מבלגנים את הארון שלכם כל שבוע מחדש? או דווקא אתם מסודרים ברמות ואין מצב, הכל חייב להיות מקופל. בקיצור, אתם מיכל או ניקיטה? אני כמובן לא... לא גאה בזה, שלא תחשבו לשנייה, כן? פשוט צריכה לעבוד על עצמי. יש לי גם את החלק הזה, למרות שהוא אחלה באחלה. ויש לי גם עוד ארון, שגם כאן שמתי מלא מלא בגדים שלי. גם לא מקופל מי יודע מה. אני גם רוצה לעשות שוב פעם עם עצמי חשיבה של מיכל, מה את באמת לובשת ומה את לא לובשת. מה כבר לא עולה עליי? רמז, מלא בגדים. עליתי כמה מידות, אז יש בגדים שבכלל לא עולים עליי. אגב, מצאתי מה לעשות עם הסלסלה החמודה הזאת. שמתי פה התווה כביסה, ככה שזה לא יהיה מפוזר יותר. ויש יש עדכון לגבי החדר מקלחת. אני לוחצת כאן. טאדה! זה נראה כל כך יפה. ניקיטה הוסיף לדים על כל האזור הזה. אני יכולה גם להחליף צבעים. זה נותן ככה וייב יותר של בית מלון. אני יכולה ככה שעות, אני פשוט מכורה לדבר הזה. בסוף כל הבית שלנו יהיה לדים. מרוב שהתלהבנו, אין, זה הכל בגלל הטיקטוק. אז תכלס ממש בקרוב פסח. אנחנו מתחילים כבר לעשות הכנות, לסדר, לנקות. כאילו אמרתי, וואלה, זה בא לי בול בזמן. אז תתכוננו עכשיו לקראת פסח למלא תוכן של סידור, ארגון, ניקיון. אז אני מציעה שתוך כדי תסדרו ביחד איתי, תספרו לי בתגובות מה הדבר האחרון שסידרתם. מה שאני הולכת לעשות עכשיו זה פשוט להפוך את כל הארון שלי, או יותר נכון את כל החלק שלי בארון, כי זה גם הארון של ניקיטה. אז אני פשוט הולכת לזרוק את כל הארון ולסדר הכל מחדש. תמיד שאני רוצה לסדר משהו, אני חייבת להתחיל את זה מאפס. ככה אני בעצם יודעת בדיוק מה אני רוצה לעשות. תכלס, זה הטיפ שיש לי לתת לכם. פשוט זרקו הכל על המיטה. תמיד כשאני מסדרת את הארון, אני חייבת באותו יום להיות עם שיא האנרגיות, כי זאת עבודה. ויש בגדים שאני לא יודעת למה אני שומרת אותם במשך כל כך הרבה זמן, ואני בכלל לא לובשת אותם. פשוט להביא למישהו, מיכל, בשביל מה סתם לשמור? אמרתי לכם, יש לי קטע כזה שאני שומרת דברים, כי אני כל הזמן כזה נותנת לעצמי תירוצים בראש של יום אחד אני אלבש את זה, אולי זה יכול להתאים לאיזשהו אירוע. לא מיכל, זה לא. תראו את הערימת בגדים שיצרתי לנו כאן. שאני לא אשכח את הג'קטים. נעשה סדר על כל הבגדים של החורף. ושאני לא אשכח שגם כאן הכבאתי כמה בגדים. ואני עוד תהיתי איפה הצעיף המנומר. זה מה שקורה כשהכל מבולגן. הופלה. אמא. טוב, נראה לי שלפני שאני אסדר את כל הבלגן הזה, אכין לעצמי ארוחת צהריים. וואי, אני לא יודעת למה, אבל תמיד ביום שאני מסדרת אוסף מסוים שלי, אנא ערף בגדים, נעליים, איפור, תמיד כואב לי הראש. אז כן, חברים, זאת התזכורת שלכם עכשיו לשתות מים, יותר מכוס אחת, אז אל תשכחו.
גן עדן. אם אתם זוכרים שהכנתי בפעם הראשונה בוולוג, אני אשים לכם קישור של הוולוג למי שלא ראה, את הפסטת פטה מהטיק טוק. הכנתי את זה עוד פעם, ועכשיו אני רוצה להכין את זה בפעם השלישית, כמו שאומרים, פעם שלישית גלידה. ווואלה, יש לי גלידה במקרר. בבקשה. הילוך מהיר בבקשה, מיכל העורכת, שזאת בעצם אני. טוב, אז בשונה מהמתכון פעם קודמת, הפעם הוספתי גם כדורי לבנה, טיפה פפריקה אדומה וזאטר, וזהו, כל השאר עשיתי כרגיל כמו שצריך, לא שכחתי שמן. הנה הבלגן המהמם שעשיתי כאן. אני מקווה שהתוספות ששמתי יהיו טעימות, כי בא לי כל הזמן כזה לגוון, ולא כל הזמן לעשות את אותו מתכון בול. ולטוסטר אובן. בינתיים אני אנקה את כל הסמטוחה שעשיתי כאן. קבלו את המחזור המטורף. למחזור אנחנו ממחזרים כל דבר שהוא מפלסטיק, קרטון, קיצר כל דבר שאפשר למחזר, שזה ליטרלי כמעט כל דבר שלא זז. סיימתי, פסטה מוכנה, הוצאתי את זה מהתנור. אוקיי, זה לא ממש עושה לי ASMR, אבל לא נורא. זה החלק שאני הכי אוהבת לעשות בכל המתכון הזה. יאללה, בוא נראה איך יצא. זה פי אלף יותר טעים מהפעם הראשונה שהכנתי את זה. וואו, התוספות גרמו לזה להיות טעים ברמה מלחיצה. שמישהו ירחיק את זה ממני. אל תעססו להוסיף תוספות למתכון המפורסם. זה ממש מזכיר לי פסטה רוזה של הסמכות. טוב, הגיע הזמן עכשיו למיין את כל הבגדים שיש כאן. כמו שאני תמיד עושה, מחלקת את זה לשני חלקים, תורמת או שומרת. אמא, זה ייקח לי כל כך הרבה זמן. וואי, מי שצפה בכל הוולוגים שאי פעם עשיתי על סדר בארון, בטח כבר מכיר את כל הבגדים שלי בעל פה. אז בצד הזה אני הולכת לשים את התורמת, ובצד הזה את השומרת. אני ממליצה לכם, כשאתם ממיינים את הבגדים שלכם, מה אתם רוצים לשמור ומה לא. אז אם יש בגד שאתם מתלבטים עליו, אז פשוט תלבשו אותו ותראו איך הוא נראה לכם. למשל הסוודר הזה אני ממש אוהבת, הוא באמת מהמם. אם אתם זוכרים, הראיתי לכם אותו מתישהו, הוא מאתר שיעין, אין לי תלונות עליו. אבל הסטייל שלי כבר לא צבעוני, כמו שאתם יודעים, אני הרבה זמן מנסה לבנות את הסטייל שלי מחדש, ואני עוד לא סגורה על עצמי, אבל אני כן יודעת פחות או יותר מה אני כן רוצה ומה לא. מיכל של פעם הייתה אפה על הסטייל הזה הצבעוני, אבל מיכל של היום כבר פחות בקטע. אני יודעת בוודאות איזה חברות שלי ירצו את זה. בוא נגיד שאני אמצא לזה בית טוב. למה אני לא רוצה את זה עוד? כי זה קרופ. כמו שאתם רואים, זה קצר ורואים את הבטן אם אני מרימה את הידיים. תכלס, רוב החולצות שלי הן לא קרופ. אין לי בעיה, נגיד אם אני עושה ספורט, אז שזה יהיה קרופ ויראו את הבטן, אבל הרוב אני פשוט לא שמה חולצות בטן. אז בוא נגיד, הגזרה גם לא בסטייל שלי יותר. זה היה הטיפ שלי, שאני לא אשכח לנקות את כל האזור שלי בארון. אתם יודעים, מכל האבק, עניינים, גם אם לא רואים את זה, וואלה, לכו תדעו. וגם כי בפסח מקרצפים ומנקים גם למעלה. אני לא רואה אבק, אבל לא משנה. אז על הדרך גם קיפלתי את כל הבגדים. אז כאן כל הבגדים שאני רוצה לשמור לעצמי, כולל כל הג'קטים שאני רוצה לשמור, וכל זה וזה אני הולכת לתרום. יש כאן סך הכל 21 בגדים לתרומה. הכל במצב מעולה. קודם כמובן אני אציע לחברות שלי ולאחיות שלי, ואז מה שישאר אני אתרום. האמת שרוב הבגדים שאני הולכת להביא אני פעם אהבתי ברמות והייתי לובשת אותם מלא, ויש כאלה שכבר לא עולים עליי. אני לא מתכוונת לשמור את
זה ולחשוב שאני ארד במידות. מעכשיו משאירה רק מה שבמידה שלי. אז אני מקווה שהטיפ הזה יעזור לכם. שאני לא אשכח קודם להכניס לסקית הזאת את כל הבגדים לתרומה. אמן והכל ייכנס. לא, זה נקרא. בכל מקרה, כל זה לא יהיה כבר חלק מהארון שלי. אז אני וניקיטה עכשיו יוצאים לתרום דם. אז הפסקה קצרה של תרומת דם. אם אתם יכולים, לכו לתרום דם, זה ממש חשוב. פתוח, הגענו. זה הטופס שצריך למלא כשנכנסים. בניקיטה שלנו, תרם עכשיו דם. ממש מיטת מלחים יש לך כאן. זה נוח? כן. כמה פעמים תרמת בחיים? לא, היא מלא. נכון, כאילו אי אפשר לספור את זה על... לא זוכר כבר. כן. כאילו בצבא מלא. וואי, בצבא. נראה לי עברתי את ה-15 פעמים בכל החיים. מהממת. טוב, אני סיימתי. הביאו לי לשתות רופית. כמה זמן שלא שתיתי רופית. סיימנו. טוב, אני חזרתי. מה שאני הולכת לעשות עכשיו זה פשוט למיין את כל הבגדים לפי חולצות, מכנסיים, קפוצ'ונים, בגדי יציאה, בגדי בית, ככה הלאה והלאה. טוב, מיינתי הכל לפי חולצות פוטר, מכנסי פוטר, סוודרים, ג'ינסים, כל מיני סטים, קפוצ'ונים, בגדי ספורט. המרץ שלי, אם אתם רוצים, יש קישור בתיבת מידע למטה לרכישה. קבלו איך הכל בפנים, בשלוש, שתיים, אחת. טאדאם! אז הפעם בחרתי שלא להעמיס יותר מדי בגדים. זה כל החלק העליון, שזה חולצות, וכאן זה כל החלק התחתון, שזה בעצם המכנסיים. ובאשר לכל זה, אני אכניס הכל לארון הזה. אז 3, 2, 1... טאדאם! ניקיטה עזר לי להכניס הכל. תראו, סידרתי אפילו לפי צבעים. ואחרון חביב, הג'קטים. 3, 4, ו... וזה מוכן! איך אני אוהבת לעשות ככה, הכל מסודר. שתבינו שהתחלתי את זה בצהריים והשעה כבר 10:35. וואו, הצלחנו! וואו, תודה רבה שעזרת לי! סופרמן! אם נהניתם, אתם מוזמנים להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון, לפרגן בלייק, זה בחינם וזה לגמרי עוזר לערוץ לגדול. אם הגעתם עד לכאן, תגיבו. סופרמן! מהמם. יש לי הודעה מרגשת. רגשת, מעכשיו לא הולכת להיות פינת המשפט היפה, מעכשיו הולכת להיות פינה חדשה לגמרי, שיקראו לה פינת הדבר הטוב, שבעצם תכתבו לי בתגובות למטה איזשהו משהו טוב שקרה לכם, זה יכול להיות היום, זה יכול להיות השבוע, זה יכול להיות השנה, ובכל סוף לוג אני אקריא את אחד מהדברים שרשמתם לי, וככה נפרגן לאותו בן אדם ונשמח ביחד איתו. נשמח ביחד איתו, כן. אז אנחנו מקווים שיהיה לכם יום נפלא. ביי.